קלסטרופוביה, מילה מפחידה. קלסטרופוביה היא פחד ממקומות סגורים, כמו מקלט, מעלית, צוללת, או דירה בתל אביב שכתוב עליה שהיא מרווחת ומדהימה, ובסוף אתה מגלה שהיא בגודל של קופסת סרדינים. אבל מה אנשים יודעים וחושבים על קלסטרופוביה? קלסטרופוביה, האם זה פחד ממקומות... מה זה קלסטרופוביה? קלסטרופוביה או קלסטרופוביה? פחד מי? ממקומות פתוחים. מי סובל יותר, נשים או גברים? נשים הן יותר חזקות. גברים. מה מפחיד אותך יותר? להיות סגורה שעתיים במעלית, בלי חשמל, בלי כלום, או אביגדור ליברמן כשר ביטחון? וואלה, לא יודעת. אהלן נוי. אהלן שוקי. מה שנעשה היום, אנחנו ננסה לבדוק בדיוק איך את מגיבה בתור קלסטרופובית. אנחנו נרד יחד לאסקייפ רום, שזה חדר נעול, סגור וחשוך. טוב, נוי, מה שקורה, אנחנו באיום האיראני, כמו שאת רואה. איך, את בסדר? לא. יש פה חידות. תחפשי אולי איזה מפתח. זה היה מה זה טעות לראות אותי. מה זה הדבר הזה? זה טיר אמיתי? מה זה כל התמונות האלה פה? בואי נעוף מפה, בחייך. אני רואה פה שזה לא כמו שחשבתי. שוקי, אל תעשה לי את זה, נו. נראה לך שהייתי נכנסת איתך אם הייתי יודעת שגם אתה לחוץ? זה מלחיץ נורא! זה נורא מלחיץ! מה זה? חייב להיות פה איזה דלת לצאת מפה! אחרי הטראומה באסקייפ רום, הבנתי שגם אני קלסטרופוב. ווואלה, אני חייב לטפל בזה. למה באת אליי? אני הגעתי אלייך כי יכול להיות שבסיטואציות מסוימות אני אולי עלול במצבים קיצוניים להגיע למצב של אני קלסטרופוב. בוא נתחיל בלקחת כמה נשימות. תשב ישיבה מזרחית, תעצום עיניים. שוקי, אני מטפלת בפרחי באך בין השאר. זה תמציות שפונות לצד האנרגטי. זה עובד על תדרים, על אנרגיות, אין פה חומר פעיל בעצם. אני בעצם שמה כמה טיפות מכל תמצית. בבקשה. תודה רבה. נרגענו? אוקיי, תודה, שחף. אז שוקי, מה התלונה העיקרית שלך בעצם? אני למעשה סובל מקלסטרופוביה קלה. תראה, בעיקרון בכפות רגליים זה פלישה של מים למים. בפחדים זה שליטה, זה עודף אש. אנחנו ננסה לאזן את המים ואת האש, ואני מקווה שנצליח לשחרר אותך קצת ושתירגע. אני לא בטוח שמערה זה המקום הכי נכון לטפל בו בקלסטרופוב. אז אני מבין שעל פי מה שאמרת, אתה מלא בכעסים. לא כעסים, דוקטור, פחדים. אני פוחד להיכנס למקומות סגורים. אני לא נכנס לבד למעליות. ביטלתי כבר 3 טיסות. אני אפילו פוחד להיכנס לבד למקלחון. סביר להניח התחיל בילדות. אתה רוצה לספר לי על הילדות? מה קשור ילדות עכשיו? הייתי ילד מכוער. חשבתי שאולי בגלל אני מכוער, אז הקירות, אתה יודע, לא מחייכים לאנשים שהם מכוערים. בוא נחזור אחורה להתחלה. איך היה עם ההורים? מה היה המקום הראשון שחשת את התחושות האלה? בוא תספר לי קצת על הסיטואציה, הרגשות שלך, המחשבות שלך, איך התנהגת, איך הגוף שלך התנהג, מה קרה לך באותו, מה היה האירועים שקדמו? מישהו במשפחה אחר מפחד? עכשיו אחרי שדיברנו, עכשיו איך אתה מרגיש? תראה, כמה אתה גובה לשעה? 450. אוקיי. ואני צריך אותך פעמיים בשבוע. אוקיי. תראה, האמת שאני כבר מרגיש הרבה יותר טוב. הרבה יותר טוב. קומה 2, second floor.
ענק.